טוב, אז שלום לכם, כאן עומר זוהר, מלמד אתכם את שפת התכנות C#. בשיעור השני אנחנו נלמד להשתמש במשתנים ולקלוט עליהם מידע מהמשתמש בתוכנה. תפתחו פרויקט חדש, שוב קונסול אפליקיישן. אוקיי, תפתחו שורה רווח. עכשיו תגדירו משתנה מסוג נגיד int, תנו לו שם נגיד num1, או מספר ראשון, ואז תנו לו ערך כלשהו נגיד 31. עכשיו תרדו שורה ותעשו עוד אחד כזה, אי אפשר באותו שם, אז num2 שווה, ואז גם ערך לא חווה אותו אחד, נעשה נגיד 24. עכשיו, אם אנחנו רוצים ליצור משתנה שיחבר את התוצאה של שני אלה, מה אנחנו עושים? int sum, כלומר סכום, שווה num1 ועוד num2. פסיק נקודה. עכשיו אם נדפיס את num עם console writeLine את sum, אנחנו נכתוב את השם של המשתנה. עכשיו תחשבו, מה יהיה כתוב לנו? אם חשבתם 55, שזה הערך של 31 ועוד 24, אז צדקתם. עכשיו למה זה? כי פה אנחנו כותבים הערך של num1 ועוד הערך של num2, הערך של num1 הוא 31, הערך של num2 הוא 24, 31 ועוד 24 שווה 55. טוב, אבל אם אנחנו לא רוצים ליצור משתנה, רק לכתוב את הסכום, אנחנו יכולים לכתוב את הרגילים גם בסוגריים, num1 ועוד num2. קונטרול F5 יהיה לנו גם 55. עכשיו, לדבר אחר, איך לקלוט מהמשתמש כל מיני מידע. נגיד אם אנחנו רוצים לקלוט מהמשתמש בתוכנה את השם שלו, מה אנחנו עושים? נגיד ניצור סטרינג בשם A. יש פקודה שנקראת console.readline. היא קוראת את מה שכתבנו, היא מחכה ללחיצת Enter והיא מכניסה את מה שכתבנו למשתנה A. עכשיו בואו נעשה ככה, console.readline, כן צריך סוגריים, אבל אל תכתבו בהם כלום, ואז נכתוב את הערך של A. עכשיו קונטרול F5, הקונסול לא כותב לנו כלום כי הוא מחכה שאנחנו נכתוב, נגיד נכתוב write something, צריך לכתוב לנו write something. אם נכתוב לקונסול this is a line, יהיה כתוב this is a line גם, כי אנחנו כתבנו את זה, ירדנו שורה, line, ואז כתבנו את זה שוב. כלומר אמרנו לקונסול לכתוב את מה שהכנסנו. עכשיו, אם אנחנו רוצים נגיד לקלוט מהמשתמש מספר ולעשות בו פעולות חיבור, חיסור ודברים כאלה, הפקודה console readline לא תעזור לנו ויש שגיאה. עכשיו מה אנחנו עושים בשביל זה? חכו שנייה, אני אראה לכם את השגיאה. יש שגיאה בגלל שקונסול readline מקבל ערך מסוג string ולא int. עכשיו מה עושים?
ממירים את זה לאינט עם הפקודה int.parse. עכשיו אתם רואים שאין שקיעה פה למטה? אין שקיעה, הכל יעבוד. נעשה את השורה הזו עוד פעם, נעשה העתק הדבק, נשנה את השם של המשתנה ל-b, int c שווה a פלוס b, אם אתם רוצים לכתוב כמה מספרים, כמה ערכים בבת אחת, אתם יכולים לעשות משהו כזה. כתבנו ערך של a ועוד, ואז כתבנו פלוס, שכחתי בפלוס, ואז כותבים את הערך של b, ואז פלוס, ואז סימן השוויון, ואז את הערך של c. כלומר, זה יכתוב לנו זה יכתוב לנו ערך של a, ואז ועוד, ואז ערך של b, ואז שווה, ואז ערך של c. אם נריץ את זה, הוא ייתן לנו לקלוט שני מספרים, נגיד 23 ו 22. 23 ועוד 22 שווה 45. אוקיי, הבאתם את העניין. עכשיו לעוד משהו שאני אוהב מאוד לעשות בקונסול. נגיד, היה לי את זה כבר בקונטרול V. זו שיטה שאני מאוד אוהב. 0 מסמל את הראשון פה, שכתבנו אחרי הפסיק. ואז הערך של a הוא, אז כותבים את הערך של a. הבנתם? ואם נכתוב 31, הערך של a הוא 31. אז זה הכל עכשיו. תהנו, תנסו, בהצלחה.